נושר עשיו. ויהי עשיו בן 40 שנה. ויקח אישה את יהודית, בת בארי החיתי, ואת בסמת, בת אלון החיתי. וירע הדבר מאוד בעיני יצחק ובעיני רבקה. ותאמר רבקה אל יצחק, אם לוקח יעקב אישה מבנות חת כאלה מבנות הארץ, למה לי חיים? ויקרא יצחק אל יעקב, ויברך אותו, ויצב אותו, ויאמר לו, לא תיקח אישה מבנות כנען. קום לך פדנה ארם, ביתה ותואל אבי אמך, וקח לך משם אישה מבנות לבן, אחי אמך. וישלח יצחק את יעקב, וילך פדנה ארם אל לבן, בן בתואל, הארמי, אחי רבקה אם יעקב ועשיו. וירא עשיו כי ברח יצחק את יעקב, וייצב עליו לאמור, לא תיקח אישה מבנות כנען. וישמע יעקב אל אביו ואל אמו, וילך פדנה ארם. וירא עשיו כי רעות בנות כנען בעיני יצחק אביו. וילך עשיו אל ישמעאל, ויקח את מחלת בת ישמעאל בן אברהם, על נשב לו לאישה. הקץ.